בבקשה, אני חייבת לסבר פה את אוזני האנשים שאולי לא יודעים. אנחנו פנינו עם זה למועצה לפני כך וכך שנים, ואמרנו, אין לנו שום בעיה שהעודפים ילכו לטובת ביטחון כמו שרוצים לשנות את זה עכשיו. המטרה לא הייתה ללכת למשפט, אלא המטרה באמת הייתה לעשות סדר בדברים. לשפר את אמצעי הביטחון. ופשוט באו ואמרו לנו, סליחה, ופשוט... פגעתם בביטחון. תקשיב על הסוף. אבי, תן לי לדבר הוא ירישו. זה שהוא לא בסדר, לא אומר שגם אתה לא צריך להיות בסדר. לא, להגיד פה דברים אחרים. תשמש דוגמה אישית. בכל אופן, אנחנו פנינו למועצה, גיל אמר את זה גם קודם. אגב, סליחה, אני מצטער שאני כתוב, זה בדיוק מה שאמרת שכתוב פה בסעיף, בשורה 19 בפסק הדין. אם ההיבה סגורה, תמחק מענה להוצאות השמירה הכלליות, שאת תתכבד ותיזום שינוי חיקוק שיאפשר הגדרה רחבה יותר של ההגדרה. זה מה שהשופט אמר, וזה מה שאנחנו עושים. לכן אני מצפה שתחזרי מהדברים שאמרת לפני דקה. אנחנו פועלים בדיוק לפי ההנחיה של השופט. זה לא היה במקום המשפט שלו, כי הוא אומר אבל את זה, אתה לא יכול לתקן עם זה. השופט אומר, תקראי את המשפט. אוקיי, הוא ממשיך ואומר דברים. השופט, מסטול. לקח את הכדורים הלא נכונים בבוקר. ככה אתה מתייחס למה? לא, ככה את מתייחסת. למה אומר לך, הבן אדם עורך דין, יודע לקרוא מסמך, מפנה אותך לשורה, אומר לך זה השופט אמר, אבל אז בסיום לא. אבל אחר כך השופט אמר דבר אחר. אני מטיל ספק בכל מה שאת אומרת, כן. בכל מה שאת אומרת. יש לי פה עורך דין שיודע לקרוא מסמך, מפנה אותך לשורה, ואז בעקשנות העיוורת שלך לא אמר השופט אמר. אז יש פה עורך דין, הוא יודע לקרוא מסמך, ואני מאמין לו, ולך אני לא מאמין. כי את רואה סדין לבד את ראש המועצה. אדום, סליחה. אני לא מאמין למה שאת אומרת. לא מאמין למה שאת אומרת. משפט שקבע גם הרבה דברים על ראש המועצה. נכון. בואי תסתמי את הפה שלה. הבנת? אני אגיד לך, תסתמי את הפה. את מוציאה דיבתי רעה. הבנת? תסתמי את הפה. שמעת? תסתמי את הפה. שמעת אמרתי לך, תסתמי את הפה. היא המתוסכלת אחת. תסתמי את הפה שלה. תוסכלת. למה אתה לא מעיר לו שהוא תסתמי את הפה שלך כשאת מדברת עליו. תסתמי את הפה. אני מדבר לך ככה, תסתמי את הפה. מתוסכלת. אני אומר לך, תסתמי את פריש ומצחים. שמעת? מי את? מי את בכלל? מי את בכלל? שהחליטו, אחד מתאגר. מה את חושבת? שבראשון חלק להקה תשקיצי אנשים פה? את? מי את? את ראש מועצה? את לא ראש מועצה ולא תהיי, תקשיבי, לעולם לא תהיי ראש מועצה. שמעת? גם מתוסכלת אחת. מתוסכלת! תתביישי לך! את לא תדברי על הילד של נערה פה! שמעת? לא עשית תוציא דיבתי מתוסכלת אחת! תסתמי את הפה! את לא תגידי לי! שמעת? זה בסדר אבי, ככה מותר לדבר לך לא! להשמיץ בראשון נו באמת, בסדר אגב? באמת, זה בסדר לדבר ככה? לא! בסדר, לשחק אותה לעדינה ולהשמיץ אנשים! מעולה לדבר ככה. תתביישי לך! למה, יעל? לא עושה לך תקשיב לי חשבון, שמעת? ואל תחטיפי את הסתירה בבחירת העליון בה! היא ברמנו שלך! יעל! לא את נבחרת ציבור! מה עשית ב5 שנים האחרונות? 5 שנים מה עשית עבור הציבור? 5 שנים! 5 שנים מה עשית? תגידי, מה עשית? 5 שנים מה עשית עבור הציבור? מה עשית? חוץ מלכתוב אימיילים משמיצים! 5 שנים מה עשית? מה עשית? אני שואל אותך, תגידי לי מה עשית? אני לא אדבר איתך כשאתה... מה עשית? איך אני מדבר עלייך? תשמרי על הפה שלך שדברת אליי. תעזבו אותי, לא? אני מוזכרת מהחיים, מוציאה לי פה את המספולים שלה. כן, יעל. בכל אופן, אנחנו כן התכוונו וכן רצינו שהדברים יעשו בדרך נכונה.
וכמה שניסינו להביא את הדברים להסכמה ולהבנה ברשות המועצה, ואמרה לנו, חברים, אתם טועים, הדרך שלנו היא הנכונה. אמרנו, אם כך, אנחנו נלך לבית משפט. לא השאירו לנו ברירה בקיצור. זה לא שרצינו להגיע למצב הזה, שלא יהיו אי הבנות. הביאו אותנו לנקודה הזו באין ברירה. ולכן אני לא חושבת שזה הוגן וזה נכון לעשות את מה שבאים לעשות פה היום. מה עושים פה היום?